אלון וייס היה מחנך כיתה י' בבית הספר עמית איתן במעלה אדומים. לפני חודשיים הוא חזר הביתה להפוגה קלה, אבל לפני שהוא הגיע הביתה הוא החליט להגיע הישר אל התלמידים שלו בבית הספר ופשוט לתת להם חיבוק. בואו נראה כמה מהרגעים האלה לזכרם. גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה.